בשבת, שקודם חג סוכות, מותר לטלטל האתרוג שאינו עומד לסחורה, שהרי ראוי להריח בו, באופן שיברך על פרי אחר שיש בו ריח ויריח באתרוג. ובכל ימי החג אין להריח באתרוג, בין בשעת נטילתו לצאת בו ידי חובה, בין באמצע היום כשנוטלו בשביל להריח, מפני הספק שיש אם לברך עליו אחר שאינו עומד לריח אלא למצווה. הדס של מצווה אסור להריח בו בכל ימי החג, מפני שהוא עומד תמיד לריח, וחג הוקצה למצוותו ולא לריח, ודומה לעצי סוכה. ואותן המברכים ברכת הריח בעת שנותנים את ארבעת המינים מנהג שטוטו. ואם אתנה על ההדסים שבלולב בערב יום טוב ואמר, איני בודל ממנו כל בין השמשות מלהריח בו, וגם אחר מצוותו יכול להריח בו, מותר להריח בו. ולכן מותר לטלטל את ההדס בשבת בחול המועד, כיוון שהוא ראוי להריח בו. אתרוג של מצווה, כיוון שעיקרו עומד לאכילה, לא הקצהו אלא מאכילה, אבל להריח בו מותר, אלא שנחלקו הפוסקים אם מברך על ריחו. שיש אומרים שכיוון שאינו עומד כעת להריח בו אלא למצוותו, אין ברכת הנותן ריח טוב בפירות שייכת עליו, ויש אומרים שיכול לברך עליו ברכת הריח, לפיכך יש להימנע מלהריח בו. מכל מקום, אם ברך על ריח של פרי אחר הנותן ריח טוב בפירות, יכול להריח באתרוג של מצווה, ולכן אף בשבת בימי חג הסוכות מותר לטלטל האתרוג, מפני שהוא ראוי להריח בו, על ידי שיברך על ריח של פרי אחד. יש אומרים שביום טוב או בשבת אסור לעטוף את האתרוג בבגד מפני שהוא מוליד ריחה, ויש מקילין בזה. בכל מקום, אם האתרוג עטוב בנאורת של פשטן כרגיל, מותר לכרוכו בשיר העין. אתרוגי מצווה עומדים לסחורה, יש אומרים שדינם כמוקצה מחמת חסרון כיס, ואסור לטלטלם בשבת שקודם המועד, ויש אומרים שמאחר וראוי לברך על האתרוג ברכת הנותן ריח טוב בפירות, אין אדם מקצה דעתו מהם, אפילו עומדים לסחורה ולולב אסור לטלטלו בשבת, אפילו לצורך גופו ומקומו, שהרי אין עליו תורת כלי כלל. אתרוג כל שעדיין לא יצא בו מותר בהנאה, שהזמנה לאו מילתא היא. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.